الأقصى والقدس خط أحمر. إن أردتم المزيد من الوقت לבקائכם فابتعدوا عن المسجد الأقصى والقدس. ברגע שחמאס השתלט על עזה, היו מי שישלו את עצמם שעכשיו הארגון ישנה את אורו, כי הוא צריך לדאוג לבריאות, למים, לחשמל, ואינו יכול לנהוג יותר כארגון טרור. אבל אנחנו נותנים לו להיות ארגון טרור דלוקס. בעזרת הכסף הקטרי אנחנו דואגים לרווחה, למים ולחשמל, והוא נשאר עם הכסף האיראני, באמצעותו הוא יכול להשתולל ולפגע בנו. איך שלא נהפוך ונסובב את זה, מדינת ישראל תומכת בארגון טרור השואף להשמדתה. רשת המטרו זה הרשת התת-קרקעית של המנהרות, שממנה מבוצעת הרבה מאוד מהפעילות הצבאית של חמאס. שם עוברים פעילים ממקום למקום ומשגרים רקטות, שם ניתנות הפקודות בקשר, שם משנעים ומזיזים אמל"ח מצד לצד, ומשם מבוצעת פעילות צבאית. אנחנו מצליחים בעזרת מודיעין מאוד מאוד מדויק לדעת איפה פירי המנהרות ותשתית המנהרות, ובמטס מאוד נרחב של 160 מטוסים ו-450 מטרות מצליחים לתקוף ולהחריב שם קילומטרים רבים, ואנחנו נמשיך ונעשה את זה, כי התת קרקע הוא לא מסתור, הוא לא מחבוא, גם שם הם לא יוכלו להתחבא, ואנחנו נמצא שם את כולם. לאפליקציה הזאת קוראים בצה"ל שידור חוקר. היא פותחה בשביל קציני המודיעין והמפקדים בשטח. היום אפשר לראות אותה בפעם הראשונה. לראשונה יש כאן למפקדים גישה מיידית לכל חומרי הוידאו מכל מקורות המודיעין של צה"ל, לוויינים, צילומים, חומרים שנאספו, גם סרטונים מהרשת. הנה כאן יכולים המפקדים לראות למשל תנועה של רכב בסרטון ועל המפה, בשילוב כל המידע המודיעיני שקיים. כל אלה אמורים לאפשר להם להבין טוב יותר את האויב. וזה כבר יישומון אחר, דרך המלך, אם תרצו הגוגל מפס של הצבא, מפות תלת-ממדיות שמציגות את כל המידע המודיעיני שקיים באותו רגע על האויב ועל השטח עצמו, מפות שמתעדכנות בזמן אמת גם תוך כדי מלחמה. הנה כך יכולים הקצינים בעזרת האפליקציה, במחשבים ובהמשך גם בטאבלטים, לנתח את כיווני התנועה האפשריים, את התצפיות, את המטרות, וגם נקודות רגישות כמו בתי ספר וריכוזי אוכלוסייה אזרחית. יש טענה שיהיה איום ובריחה, איום על יישובים בנגב. אני עוד לא שמעתי טענה מגוחכת כזאת. ההתנתקות טובה לביטחון. הנה נעמו כאן אנשי הימין ודיברו על הקסאמים שיעופו מכאן ולשם. אני אומר לכם, מי שרוצה היום לחוס לא רק על שדרות אלא גם על אשקלון, על שתיהן, צריך להבין אם לא נצא מרצועת עזה בתוך 2, 3, אולי שנה, הטווח יגיע לאשקלון. אני רוצה להאמין שכתוצאה מהפינוי והיציאה מעזה
הזרם הפלסטיני המתון יתחזק, הטרור יפחת. אני משוכנע כי המהלך הכרחי ונכון. יש בו כדי להעניק יותר ביטחון לאזרחי ישראל ולהפחית את העומס המוטל על כוחות הביטחון. יש בו כדי לחלץ את המצב מקיפאונו ולפתוח פתח למציאות אחרת שתאפשר בבוא היום משא ומתן לדו-קיום. אדוני היושב-ראש, לפני שהגעתי היום לכנסת הבאתי את בני לתל השומר, הוא קיבל צו גיוס. אני צריך להודות לאריאל שרון מעל הבמה הזו על זה שהוא נותן לי ולרעייתי תקווה שהבן שלי לכשיתגייס לא יצטרך לשרת את עם ישראל ברצועת עזה. The Hamas attack on Israel was an inside job by the globalist elite, working in tandem with the Biden regime and the Israeli government, as part of the Great Master Plan for World War III, which has been in the works since the State of Israel was created after World War II. According to an insider, the terrorists were funded and armed by the Biden regime in the build-up to the attack, and Israeli defense and intelligence services agreed to stand down and look the other way when the attack was launched. According to the official, the Israeli false flag will light the fuse to ignite a holy war that will spiral out of control and lay the groundwork for the elite to usher in a one-world government and a one-world religion. But there's just one problem for the globalist elite and their plans to enslave the human race. Their plans rely on the people of the world remaining ignorant, and we're not going to let that happen. Every year, Israel receives billions of dollars in US military aid, and they recently installed a new David Sling interceptor to supplement several other already active and high-tech defense systems: Iron Dome, David Sling, Arrow 2 and Arrow 3. David Sling, Israel's newest anti-missile air defense system, successfully shot down its first rocket operationally during a barrage from the Gaza Strip, targeting Israeli civilian centers on Wednesday. It supplements the missile defense provided by the Iron Dome, Arrow 2 and Arrow 3. The system was developed by Haifa-based Rafael Advanced Defensive Systems and U.S. defense giant Raytheon Technologies. It became operational in April 2017 and can intercept missiles fired by countries such as Iran and Syria, including large-caliber rockets, short-range ballistic missiles, and other developing threats, the Israel Air Force said. Its projectiles, known as Stunners, are two-stage missiles that use multiple sensors. They are launched in a near-vertical orientation from a stationary location that can defend the entire country. No expense was spared installing the latest and greatest military hardware in their skies. And yet we're expected to believe that these high-tech defense systems couldn't protect against motorized paragliders. Israel also upgraded and bolstered their border wall with advanced technologies and sensors, calling it the Iron Wall. The Israelis have the most advanced and invasive surveillance system in the world. There are sensors literally everywhere, even deep in the ground so that Palestinians can't build tunnels. The Israelis literally boasted that a cockroach can't get access to the border without the military knowing. We believe that the electronic solution has far more advantages than any physical. It does detect early, long range. The information is gathered from multi-sensors. Now we know that despite their denials, Netanyahu and Israel were aware of the attack before it happened. The Times of Israel, Associated Press and Al Jazeera are reporting that Egypt warned Israel of a major attack coming from Gaza 10 days before the events last weekend. But Israel officials ignored it. Is this another globalist psyop? According to a former Israeli intelligence agent, the Hamas attack does not make any sense and bears all the hallmarks of a planned operation. A year ago, there was a military operation in Gaza to prepare for such events, and ongoingly there are trainings for these kind of scenarios. This raises serious questions for me anyway about Israeli intelligence. What happened? 2 years ago, there was a successful deployment of underground barriers with sensors to alert exactly on these kind of terrorist breaches. Israel has one of the most advanced and high-tech armies. How come there was zero response to the border and fence breaching? I cannot understand that. Personally, I served in the IDF 25 years ago in the intelligence forces. There's no way, in my view, that Israel did not know of what's coming.
A cat moving alongside the fence is triggering all forces. So this? What happened to the strongest army in the world? How come border crossings were wide open? Something is very wrong here. Something is very strange. This chain of events is very unusual and not typical for the Israeli defense system. This surprise attack seems like a planned operation on all fronts. This is a failure to protect the people of Israel, for sure. Perhaps the biggest failure since the Yom Kippur War exactly 50 years ago, if not bigger. By the way, is it a coincidence it's exactly 50 years ago, almost on the day? The Yom Kippur War was on October 6, 1973. If I was a conspiracy theorist, I would say that this feels like the work of the deep state. It feels like the people of Israel and the people of Palestine have been sold once again to the higher powers that be. At the same time, this is still very, very difficult to fathom. She's not wrong. Something is very wrong here. We could start with Joe Biden, handmaiden of the elite, who recently sent billions of dollars to Iran, who directly fund Hamas. Just days ago, Biden sent an irregular payment of $75 million directly to Palestine. And then days later, after the Hamas attack, sent a whopping $8 billion to Israel in emergency military aid. What is Biden up to? And what is the game plan of the global elite? In the great tradition of the globalist elite, the Biden regime is funding both sides of the war. The Rothschild funded both sides of the Napoleonic Wars, and this proved so profitable for them, they funded both sides of every war since, including the 2 world wars. The Bush family also have history in this regard, with Prescott Bush, grandfather of George W., funding both sides of the Second World War. The globalist elite just want to see the world burn, and get rich while it happens. The useful idiots on mainstream media are determined to call the attacks Israel's 9/11, and they are closer to the truth than they realise. Just like the 9/11 attacks, the attack on Israel is not what it seems, and the official narrative surrounding both events can be dismissed out of hand as obvious propaganda. Most concerning of all, every prominent influencer, pundit and politician immediately condemned the attacks, despite their numerous oddities, without asking any questions about the numerous security failures of the Israeli military. Fact-checkers employed by the globalist elite, including Bill Gates and George Soros, immediately declared that the attack was not an inside job. They still haven't explained why we are expected to believe anything they say, considering that they're untrained and unqualified, and write their fact-checks from the comfort of their sofas in California, or in some cases while they are lying in bed smoking weed. CNN has already been caught spreading fake news about the attack, retreading old footage from 2021 to spread the globalist war agenda. As I was scrolling on social media last night, something caught my attention, and it was the fact that media offices and media buildings were being targeted in Gaza. And you can clearly see October 7th, there's the date right there. Here's the video footage that came up about this entire media explosion. This looks, again, like a controlled demolition, which I talked about yesterday, if you want to go to my page and see that. But lucky for me, they left the media headline right here. So all I did to fact check this was put this headline into Google, okay? And here it is, how Israel bombed a Gaza media tower. Again, why are we targeting the media towers? That's the part that caught my attention to begin with. But then look over here at the date. The 15th of May of 2021. Why are we reusing footage from an old demolition and saying that it's from this war? Now maybe this up here could explain something like that, but this is the tower from this news article. So MSNBC wasted no time in reminding Americans of where they stand in the globalist pecking order. According to the elite, 20 Israeli lives are worth 1,000 American lives. When 20 Israelis are killed or 20 hostages are captured, that's like 1,000 Americans. So if we get into 60 Israeli killed, we're looking at truly a 9/11 level event. And I think that number is going to be well above 60. Just like the 9/11 attacks, the globalist elite are rubbing their hands together at the prospect of launching more forever wars in the Middle East, more devaluation of currencies, more neglect of the people in favour of war, death and the globalist agenda. Violence begets more violence. The elites are determined to send humanity on a race to the bottom, while they get richer
tightens the noose around humanity's neck and enacts their long-planned agenda for World War III and a one-world government. Rothschild admitted that his family created Israel as part of the Great Master Plan for World War III, and now their agenda is playing out before our very eyes. לפני מספר שנים מחליטים על גודל הצבא, מבחינת הטנקים, החטיבות חי"ר וכל היתר. בעצם האיום שאליו מתייחסים זה האיום שהיה אז. לבנון, חיזבאללה, עזה, חמאס. אלה האיומים. בונים את הצבא למצב שהוא יכול לתת תשובה במקביל לשתי האיומים האלה, גם באוויר וגם ביבשה. זאת אומרת שהמלחמה הבאה, סבירות, לא תהיה רק בגזרה אחת, תהיה בארבע. תהיה מול עזה, תהיה מול לבנון, תהיה מול מה שלקחו בחשבון בבניית הצבא, מול הסורים והאיראן, ותהיה מול אלפי אנשי תזים פה, וכל זה עם אלפי טילים לתוך מדינת ישראל. فقط در لبنان بیش از 100,000 موشک قائم آماده پروازند تا هر زمان که اراده شود. אני לוקח ממלחמת יום כיפור את מה שחווינו, ואני לא רוצה שנחווה שוב. איפה הלקחים של מלחמת לבנון השנייה? איפה הלקחים של צוק איתן? איפה יישום הלקחים? למה אנחנו כל פעם חוזרים לאותו מצב? אחד הדברים שהכי מפתיעים אותי, שהציבור שוכח מהר. כל כך נוח להרגיש טוב, שיגידו שהכל בסדר, בתי קפה, מסעדות, אני הרבה פעמים קורא לזה הטיטניק. כולם מבלים, אל תבלבל לנו את המוח, אל תפחיד אותנו. והקרח מתקרב, הגוש קרח, ואנחנו לשם. מספיק עם הפרטאץ' הזה. להבדיל, אין ספור הבדלות. שרשעים הארורים האלה, המלאקים, הרוצחים האלה, יש בהם צד בכל אופן איזה טוב. לא טוב ישיר, טוב עקיף. מה זה טוב עקיף? הם גרמו להתאחדות של כל המערב עכשיו לטובת ישראל, מה שבדרך כלל לא קיים. ולחיסול החמאס לגמרי, ואפשר גם החיזבאללה. ומרוב הרוע שלהם יכול לצאת טוב גדול. וגם זה אחד את החברה פה זמנית, שכולם מאוחדים למטרה הזאת. מה שהיה לפני כן, פירוד בעם, מה שלא היה מעולם, וקראנו לזה אסון ביזוי הדת. התמונות הנוראות שהגיעו מתל אביב במהלך יום הכיפורים המשיכו להדהד גם היום. משום שביזו השמאלנים את הדת בצורה שלא הייתה מעולם, עד חילול יום כיפור, ראש השנה, וכניסה לבתי כנסת עם בגדי ים וכו', דברים איומים ונוראים. ובשלב הזה אני רוצה להגיד לכם דבר מדהים ששלחו לי. לא יאומן כי יסופר. שהדברים נאמרו מראש. תשמעו מה הגאון הקדוש רבי יהונתן אייבשיץ לפני כ-350 שנה כותב בתוך דרשה שלו. לא יאומן כי יסופר. יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. במדבר כ"ד יוד. בהיינו, יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, היינו אחרית יום טוב, שהוא שמחת תורה, שאז בעוונות הרבים השטן שולט
ונעשית כמעט עצת בלעם בעוונות הרבים, שיש בו תערובות אנשים ונשים, בחורים ובתולות, ירקדו כאלים ושעירים, ושועלים ירקדו שם. ונעשית בעוונות הרבים פרצה גדולה, מאבדים כל טובה שזכו בימים נוראים כאלה. ויהי עצת בלעם לעשות באחרית הימים. ומר ברע עלי העניין לעשות כן בגמר של תורה, אשר התורה חוגרת שק על דבר זה. באמת כי תודה לאל בקהילתי פה אין פרצה זו כלל. הוא אומר שבאחרית הימים זה מה שיהיה בשמחת תורה, כשירקדו כמו שרקדו במסיבה הזאת ונרצחו שם 260 בליינים. הוא אומר את זה מראש, זה עצת בלעם לעשות זאת דווקא בסוף, ביום הקדוש ביותר, שזה גמר בחיתום של כל הימים, הושענא, שזה בסוף אחרי הכפרה של יום הכיפורים והכל, ללכת ולעשות דבר כזה ביום כזה. לא יאומן כי יסופר, קטרוג שאין כדוגמתו. ויצא לי לשמוע כמה שדרנים ושדרניות שאם הם אמרו את זה בשגגה, אז צריך לתקן את זה מיד, ואם לא, ארורים יהיו. הם אומרים בשבת השחורה, בשבת הארורה. כבר 12 יום מאז השבת השחורה שאין... להכנות של חמאס למתקפה הרצחנית בשבת השחורה. עם חיים ילין שקעקע על ידו את התאריך של השבת השחורה. ארורים אתם אם אתם מתכוונים לכך. השבת לא ארורה ולא שחורה. השבת היא קדושה ומגנה. ארורים מי שמחללים אותה. ולא הפוך. והם מחדירים בציבור השבת השחורה, השבת הארורה, רחמנא ליצלן. ממשיכים הלאה. אם זה בטעות, אז שישימו לב מכאן ולהבא, ואם לא, ארורים יהיו. אז אמרנו שבכל אופן, גם הרוע הזה של העמלקים האלה, אפשר שיצא טוב. כבר יצא טוב, חיסלו כבר למעלה מ3,000 מחבלים כאלה, ומהראשים שלהם, ראשי הנחש, ועוד ימשיכו, וזה רק התחלה. אבל היותר טוב זה אולי, מה שבאמת קרה עכשיו, שרבים מאלה שהולכים להילחם, קיבלו עליהם עול תורה ומצוות, ציציות, תהילים, תפילות, חיבורים, שרים שירים של בעלי תשובה. רואים שהם שרים שירים של בעלי תשובה. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. רוקדים ושמחים לקראת המשימה. אמרתי כל הזמן שאם לא נזעק לשם לא יעזור שום דבר, שום דבר. במאמר מוסגר, מי שראה את הווירוס טבעי במשך השנים מבין שזה הונאה גדולה. הנה עוד פעם תזכורת. נעלמה קורונה עוד פעם. יש מלחמה, אין קורונה. הם מתים כל הווירוסים מהשרפה שעפה באוויר. כשיגמר הכל, הקורונה תחזור בגדול. אבל אני רוצה להגיד לכם שמי שלא מבין וחושבים שביידן בא והכל, אדום השתלטו על ישראל. הם לקחו את הפיקוד, הם יקבעו לנו עכשיו מה כן ומה לא,
וזה לא אהבה יתרה. עשיו שונא ליעקב, אבל זה אינטרסים. כשהוא היה סנטור, הוא אמר, אתם חושבים שאנחנו עוזרים לישראל בגלל צריך לעזור להם? זה אינטרס שלנו, האמריקאים. It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. ככה הוא אמר בהיותו סנטור. ככה אמריקה חושבת. אבל בגלל שהם פוחדים שהם יאבדו פה את כל השליטה במזרח התיכון, כי מולם עומדים רוסיה וסין ואיראן וצפון קוריאה, אז יש להם שאנחנו נהיה המגן של המערב, כי הם סובלים בדיוק כמונו גם אצלהם, אמנם בקטן יחסית. בצרפת יש פוגרומים של המוסלמים שם ובכל מיני מקומות, ולכן כדאי להם שאנחנו ננהל את המלחמה, הם יגבו אותנו בכסף שאין להם בעיה, הם מדפיסים חופשי, ולתת לנו פה איזה נוכחות של כמה, זה בסדר. אבל הם שולטים עכשיו. זה הסדר העולמי החדש בגדול. אנחנו מדברים על מלחמה שהיא לא רק ישראל מול חמאס וחיזבאללה, כבר ברור שזה אירוע שהוא אזורי, שהולך להתעצב פה סדר עולמי חדש, ולכן גם ההגעה פה של ארצות הברית במובן הרחב הזה של נשק ושל ביידן ושל בלינקן. זהו, הם התקדמו בצעדים נפלאים. אחרי התחקיר והחקירה התבררו לכם עוד דברים, איך זה התחיל, למה זה התחיל, איך ייתכן שהתחיל. זה לא במקרה. והמבין יבין. אם לא מבין עכשיו, יבין בהמשך.